יותר מ-50% מהצעירים היהודים בחול מתבוללים והולכים לנו לאיבוד. אם כן, זה יוזמה חדשה, פרויקט חדש, זה סרטון שקשור בו, אנחנו עלולים לאבד מיליונים מיהודי התפוצות בהתבוללות בדור הקרוב. חיבור יהדות התפוצות, זו אחת המשימות החשובות של מדינת ישראל. לא נדבר רגע, רק אתן לכם כמה נתונים. בארצות הברית פה כתוב 58% התבוללות, זה בקרב יהודים אמריקאים. בקרב ישראלים אשכנזים בארצות הברית, כלומר לא מזרחים, קצב ההתבוללות היא כמעט 70%. עכשיו השאלה, האם זו אחריותה של מדינת ישראל או לא אחריותה של מדינת ישראל? פליישמן, אחריותה של מדינת ישראל למנוע התבוללות גם בארצות הברית, באירופה וכולי? לא, אבל אחריותו של העם היהודי, ואנחנו העם היהודי ואנחנו חיים בארץ שלנו. זה דבר כואב וקורע לב, באמת אני אומר, בלי טיפה ציניות. אבל אני חושב שגם צריך להיות איזושהי אחריות עליהם, וקצת לפקוח, תן לנו לדבר על היהודים בארצות הברית, שחלקם חיים טוב, אני באמת אומר להם, בואו לכאן. לא, אבל אחרי, אבל בסדר, וחוץ מעבר לזה, לא, למה אני אומר את זה? תקציבים של מדינת ישראל צריכים ללכת לדבר הזה? לא, אז אני אגיד לך למה אני כן בעד, אוקיי? בגדול אני נגד למה אני כן בעד, בגלל שהייתי באמת הרבה ליד נפתלי בנט, ואני יודע מידיעה אמיתית ועמוקה שראיתי, שהוא באמת מאמין בזה. זה באמת כואב לו, הוא באמת מרגיש שאחד התפקידים שלו זה לנסות גם לחזק איתם לפחות את הקשר וגם למנוע התבוללות. באמת שהם הכירו עם ג'ים ומירנה עוד בגב, זה אנשים מאוד מאוד צעירים שבאו, וכאילו, וזה חשוב להם מאוד. תשמע, אני הייתי בוועידת איפאק, קודם כל אני רוצה להגיד כל הכבוד. אתה היית בוועידת איפאק? כן, אני רוצה לספר לך. אני רוצה להגיד לך משהו, אתה רוצה? לא, אבל מה זה בזה? זה פוגע, זה פוגע. תשמע, בשליחות מדינית היית שם, תגיד להם. שמדינת ישראל נולדה, היהדות ארצות הברית בכלל, וכל יהדות העולם, עזרה למדינת ישראל. בארצות הברית קורית שואה שקטה. ואני, שהייתי בוועידת איפאק וראיתי כמה חשוב למדינת ישראל בצורה ובמינונים שלהם. אני אומר לך שאנחנו כמדינה חוטאים כלפי יהדות ארצות הברית. עזבו שנייה עכשיו מי צודק במתווה הכותל ומי צודק פה ושם. יש שם יהדות שצריכה אותנו, ואנחנו מתעלמים ממנה. אנחנו לא בסדר בעניין הזה. שאלה, שאלה. וכל הכבוד לבנט בנושא הזה. אתה בנט. זה חשוב. אם נניח, לו יצויר שהיו מחליטים למנות אדם כדי ליצור את הקבע בארצות הברית, זה מתאים לך התפקיד הזה? בהחלט. להחזיר עטרה ליושנה? אלא, למה אתה חושב שאני מדבר פה עכשיו בעד העניין הזה? המדינה קוראת לך, אתה מדינה קוראת לי. לא, אני פשוט רציתי לברר. אגב, אם יצאו לך להיות סגן של אותו אדם בסן פרנסיסקו, אתה בא? אם תהיה הנהג שלי. כן, דנה. בנט צודק עם 100%. אני מתחילה, אני חייב להתוודות. לאט לאט הוא מתחיל לראות לי כמו אופציה ריאלית לבחירה בראשות הממשלה. אני חושבת, לא, אני מאסתי. בואי תבחרי למפלגה שלו קודם כל, ואחרי זה נמשיך הלאה. מאסתי בשוי. דנה, עוד משפט כזה, את משוריינת שם. מאסתי בספינים. אני חושבת שהוא מדבר כל, שנייה, כל ממלכתי. שנייה, הוא לא ישאל אותי בחיים, אני כותבת את הדברים. לא, אתם כנראה יודעים משהו על האיש שאני לא יודעת, אני מאסתי בשיסוי. מה זה לא מעניין אותי משהו? לא, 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 דיבי דיברתי. פרגנו לו עכשיו. מאסתי בשיסוי, הוא מדבר בכל ממלכתי צלול שאני אוהבת ומדבר אליי ומזכיר לי נשכחות. זהו. אוקיי. תראה, 70 שנה אנחנו נעזרנו ביהדות ארצות הברית, קיבלנו מהם המון המון כסף, תרומות, לכל מיני דברים שהם לא יוכבים. יכול להיות שהגיע הזמן להפוך את הגלגל. הם צריכים את הכסף שלנו. מי שמבקר בארצות הברית רואה שהחינוך שלהם עולה הרבה מאוד כסף, היהדות שלהם עולה הברית, וחלק מהכסף גם בארצות הברית, גם בארצות הברית העשירה. יש לזה פתרון. יש לזה פתרון. יש קרן ענקית אמריקאית ששופכת פה כמויות אדירות של כסף. קחו את הכסף הזה. דרך אגב, אל תהיה פה פופוליסט. יש הרבה קרנות שתומכות בימין, קרנות אמריקאיות בתומכות בימין, ואפשר להגיד שהם יעזרו להם, אבל הם מעדיפים עדיין לעזור לנו, והם...